אלון עם מיצ'ל. ארנולד נוגח, וזה לא כל כך טוב. קוזמינה ובוני גינסבורג מציל את ישראל משער. ועכשיו מתחילה שם מאומה. ואני רואה את פרסלני סופג גם בעיטה, והמשחק הזה מתפוצץ. השופט איבד שליטה, בוני גינסבורג סופג שם בעיטה, גם פרסלני, קשה היה לראות של מי הרגל. ועכשיו גם הכוונים, גם השופט וגם אנשי פיפה שנמצאים בחוץ נכנסים כדי להרגיע. הפצוע הוא פרסלני. יש עוד פצוע אחד לנבחרת ישראל. סמוך לשער, לא. הנה בהילוך חוזר מה שקרה כאן. יש פה ניסיון של קוזמינה להגיע לשער, בוני גינסבורג יוצא אליו טוב מאוד, ואבי כהן עובר מעל קוזמינה. עכשיו גינסבורג ואבי כהן מטפלים בקוזמינה. גם פרסלני מגיע משום מה, השופט בא להרגיע את האווירה, ועכשיו פרסלני מנער את פרינה וקרינו בא ודורס אותו. עכשיו הרגל של קרינו, לא, רגל של שחקן אחר. תראו את הבעיטה הזו, גועל נפש. פשוט גועל נפש. ואם היו האוסטרלים מלוכלכים במשחק שלהם ברמת גן לפני שנתיים, עכשיו הם עוברים את הגבול. זו הפעם השנייה שירון פרסלני סופג חבטות במשחק הזה. נכון, פרסלני שחקן קשוח, הוא עושה כמה עבירות. עכשיו אני רואה הרחקה. את מי מרחיק השופט? שחקן אוסטרלי זה בטוח, השאלה את מי? הקהל מריע כאן. לפני שנתיים אלי אוחנה בגין אותה תנועת יד, ועכשיו זהו גארי מקדאוול דומני. תשמעו את הקהל כאן בקרייסט צ'רץ ניו זילנד, איזו אהבה לאוסטרלים יש כאן. הנה פרנק איירוק, מאמנה של נבחרת אוסטרליה. הוא יישאר בעשרה שחקנים, ואומנם האיש שעוזב את המגרש הוא הבלם גארי מקדאוול.